שלום לרעות, חוצה. שלום רעות, אהלן רעות, חוצה. שלום ציון. שלום רעות. מה הפעם בפינתך? כן, מה את רוצה לדבר? פינתך פינתנו בעצם. הפעם מה? נגעתי בתהילה, חככתי בזוהר. מה זאת אומרת? פה את נוגעת בתהילה. האם לחצת על ידו של דודו כפרה מאח הגדול? איפה כפרה? לא צריך להגזים. לא הגעת עד לשם. לא הגעת עד לשם. לא הגעתי עד לשם, אבל מה שכן, הייתי מספיק קרובה אליו, הייתי בנווה אילן, בתוכנית 1 נגד 100. 1 נגד 100? כן, הייתי אמנם ב100. אבל מי שנמצא ב100 צריך איזשהו משהו מיוחד, לא? תמיד הוא אומר, ופה נמצאים 5 האלה שעשו ככה וככה. לא, זהו, אז יש כאילו איזה 15 מיוחדים, ואז כל השאר זה סתם אף לי, מדברים איתם. את לא היית מיוחדת. כן, הייתי חלק מהם. זכית בכסף? מה שהכי מעליב זה שעשיתי... רעות, תעני על השאלה של חזקי, זכית בכסף או לא? מה? כסף. ראית? נגעת כסף. הרגשת? הרווחתי 300 שקל. 300 שקל? נחמד. מה, כמה שעות היית שם? הייתי שם מ-12 עד 6. 6 שעות, 300 שקל, זה יפה. 50 שקל לשעה? זה יפה, כן. סוף שבוע, כן. זה מכובד. זה מכובד מאוד, בטח. מה החוויה הגדולה שעברת שם? האמת היא שזה מאוד משעמם, וזה נורא מעייף. וזה לא נראה כמו שזה בטלוויזיה. היית מאלה שצעקו נבחרת! כן, זהו, אבל אפילו בזה אתה לא באמת דופק על התפאורה כי היא תישבר. אז איך שומעים תמיד כנראה זה אפקט סאונד שעושים הם מוסיפים איזה אפקט סאונד. באמת? עובדים עליך בכל רגע ורגע. ומה זאת אומרת אסור לך לדפוק כי התפאורה תיפול? כאילו, מה? זה תפאורה, סתם דיק זול שיצרו זה תפאורה או מטאפורה? זה מטאפורה לתפאורה. זה לא באמת משהו איכותי, כן. זה משהו די מאפן. אוקיי. בכל מקרה... תגידי, לא, מה רציתי לשאול? כן, אי אפשר, כאילו, כל העניין של העתקות שם וזה... כאילו, יש מישהו שמשגיח שלא תעתיקי מהשכן? תקשיבו, אני ישבתי ליד 3 מילואימניקים. תוכנית לפני הייתה הצדעה למילואים. אוקיי. ישבתי ליד 3 מילואימניקים שחשבו שהם בגבעת חלפון. כל התוכנית דיברנו, החלפנו, התייעצנו על תשובות. לא משנה שבפעמיים שהתייעצתי איתם נפצלתי, אבל... אל תשימי אותם, רעות. ואיך שאני אשים אותם? אני ידעתי את התשובה הנכונה. הם מילואימניקים, למה ציפית מהם? מה זאת אומרת? הם עסוקים כל הזמן במילואים, אין להם זמן ללמוד. מה זאת אומרת? זה לא החיים שלהם מילואים. זה לא משנה, ברגע שאתה נמצא במילואים, אתה במצב של מילואים, הראש שלך איננו פנוי. האמת היא, ברגע שאתה לובש מדים, אתה פשוט, ה-IQ שלך יורד. נכון, אוטומטית אתה כל מה שמעניין אותך זה בום, נשק, בום. כן. בום, אני רעב, בום, אני חרמן. זה מה שאתה חושב. זה מה שמעניין אותך, אתה מילואימניקים, אתה לא בן אדם רגיל. שלא ידעתי את זה לפני. צריך לדבר איתי לפני. הם לפחות פינקו אותך שם באיזה קפה, פקל קפה שם, זה, לא הכינו? קפה שחור בשטח. כן, זהו, היה קפה וסנדוויצ'ים דלוחים. סנדוויצ'ים מה? דלוחים. דלוחים לגמרי. איזה שפה יפה יש לך. וזהו, וזה ממש משעמם. לפחות הרווחתי 300 שקל, ככה שאפשר להגיד שעבדתי. מה, וזה לא היה מצחיק? זה לא היה כזה... לא היה שם איזה רגע משעשע, רגע של הערה, רגע של הערה. הדבר היחיד שהיה מגניב זה לראות כמה אברי גלעד בן אדם עם ניסיון, וזה הכל. למה, איך זה בא לידי ביטוי הניסיון שלו? תודה חזקי, אתה, כן, שאלה מעולה, נכון? שאלה מעולה. איך זה בא לידי ביטוי? איך בא לידי ביטוי הניסיון של אברי גלעד? בבקשה, פרטי. היה לך שאלה טובה, אתה לא צריך לזור על 300 פעם. פרטי ונבקי. נו? לא מכיר מהפרומטר בכלל, כאילו, יש פרומטר, אוקיי. והוא ממציא, משהו בא לו. כי הוא... מסתכל כאילו על הפרומטר. והוא מצחיק כזה, והוא זורם. באמת בן אדם נחמד. האם גם אברי גלעד ירוץ לפוליטיקה? כן. הוא וארז טל הקימו מפלגה חדשה. מפלגת האח הגדול? לא מדברים מזמן. דיינו, נראה לי סתם אומרים את זה. זה לא שהם רבו משהו. הם רבים? רבים, הם לא נפגשים כל שבוע ורבים. הרי פעם הייתה להם איזושהי תוכנית... בוא נכניס את שניהם לבית אח קטן. ונראה איך את הדינמיקה. כן, נכון. הגעתם לעולם הערב. לא, באמת, איך הפינה שלי הגיעה לעולם הערב? כי דיברת על אברי גלעד.
שהוא עשה בחייו? כן, אני זוכר שפעם המתק שלי קטן הוא עשה דיבוב לאיזשהו, סדרה מצוירת. אתה לא זוכר כי לא הולך טלוויזיה בבני ברק, אין טלוויזיה בבני ברק. בקיצור, היה עושה קול של דמות שהוא היה כאילו כדור הארץ, והוא כאילו הסביר איך להגן על הסביבה. אני זוכרת את זה! את זוכרת? בטח! כן, איך כן. אהבתי את זה! ממש אהבתי את זה, וזה היה גם מאוד חינוכי. זה גאוגרפיק לילדים. לגמרי, וזה היה מאוד חינוכי, והוא הסביר איך לעזור, איך לצאת את המצב. לא נותר לי אלא להתרגש איתכם ביחד. כן. בכל מקרה, עדיין לא קיבלתי את הכסף, כי זה שוטף פלוס 500 שנה או משהו. הם בתשלומים יביאו לך בטח בשוברים, כן. אבל צפו לי צ'ק נחמד של 300 שקל, שזה... מה תעשי עם הכסף? מה תעשי עם הכסף, רעות? אני אתרום אותו לנזקקים. היא קצת מגעילה אותי. מה זה לתרום? נו, מי את בכלל? תשתמשי בזה. מה אני אעשה איתו? הוא בטוח יבוא לי באיזושהי תקופה שנצטרך אותו. בטוח, תשמרי אותו, שים אותו מתחת לבלוק. כספת. מתחת לכספת. תודה לך רעות, שבוע טוב. תודה לך רעות. תודה, ביי. ביי ביי.